חברים, אנחנו פה, בעוד שלראש הממשלה שלנו יש שלוש דירות, ואנחנו יודעים מה להגיד לו. לביבי שלי, שלוש דירות, שלוש דירות, לביבי שלי. לולא היו לו שלוש דירות, אולי הייתה לי דירה משלי. שהם היו שנים נטושים, והבניין האחרון היה בפינסקר 11. אז חברים יקרים, תגידו לי אתם, מי פה עובר על החוק? אנחנו או מדינת ישראל? באותה מדינה שמשרתת רק קבוצה אחת של אנשים, משרתת היגיון של שיטה עקומה, מדינה שבה אנשים פחות חשובים מכסף. הם מדברים על חוק, אבל אנחנו מדברים על צדק! ואת הצדק שאנחנו רוצים, אף אחד לא ייתן לנו. אנחנו, ברוח של להגדיל ראש, לשנות את התפיסה ולהביא לשינוי אמיתי. השינוי הזה יבוא רק מאיתנו, כולנו, ושלא ישימו אותנו כמו בגטו. אשכנזים לבד, ערבים לבד, מזרחים לבד, בעלי ההון לבד, בעניים לבד. כמו במקומות אחרים בעולם, ציבור הסטודנטים ירעיד את חומות האטימות של הממשלה. ניאבק ביחד לבניית שיח חדש, כלכלה חדשה ומרחב דמוקרטי אזרחי ושוויוני שיכלול את כולנו ולא האחד על חשבון השני. שלום לכולם. הסרט הזה, הסרטון הזה, החזיר אותנו, לפחות אותי, להוויה של ימי המחאה, ואני הייתי רוצה להדגיש אולי שתי נקודות. נקודה אחת היא הנקודה דווקא לא כלכלית, היא הנקודה האוניברסלית. הסטודנט הערבי שדיבר, אנשים אחרים שדיברו, לא תפרידו בינינו, אנחנו אנשים כולנו, אנחנו עם אחד,
תפסיקו להשתמש בשיטת הפרד ומשול. זה היה אחד המסרים המרכזיים של המחאה, וחבל שהוא לא נמשך הלאה, וחבל שבסיבוב הפוליטי המעניין, אם אתם רוצים, או המדכא, אם אתם רוצים, שבו יאיר לפיד לקח לעצמו את התמיכה של המחאה, באותו סיבוב הוא בעצם הלך על השיטה הישנה של הפרדה ולא הלך על האיחוד. עכשיו זאת נקודה אחת. הנקודה השנייה היא שראיתם הרבה מאוד כלכלה בתוך הסיפור. הכלכלה הייתה דיור, הכלכלה הייתה שהממשלה תדאג לנו עוד פעם, אנחנו רוצים עוד פעם שהממשלה תבוא, והיה גם הנושא של התקציב, העם דורש תקציב חברתי. ובעצם, כיוון שהמחאה התחילה ממחאת דיור, מכך שבחורה צעירה מיוחדת החליטה שהיא תגור בשדרות רוטשילד, כי היא לא יכולה, לא מתקבע הדעת כבר שכר הדירה שהיא משלמת. זה לא בחורה ענייה, זו בחורה שגדלה ברחביה, ואבא שלה הוא היום הנשיא של אקדמיה למוזיקה, אקדמיה ירושלים למוזיקה ומחול, אבל היא החליטה שמספיק. ואז הנקודה הראשונה זה התחיל ממחאה על דיור, ודיור זה בסופו של דבר הרבה כלכלה, למה לא בונים מספיק, מה עושים עם הקרקעות, מה עושה המנהל, וכן הלאה וכן הלאה. ולאחר מכן, בצורה די מהירה, זה עבר לכך שהממשלה לא דואגת לנו. זאת אומרת, הדיור הוא חלק מזה שלא דואגים לנו. לא דואגים לנו, אז היו אנשים שפרשו את זה, לא דואגים לנו המעמד הבינוני, אבל אותם אנשים שהובילו את המחאה אמרו לא דואגים לנו לכל הציבור, ולכן הם לקחו את הדיור הציבורי בתור נושא כל כך גדול, ואת עובדי הקבלן בתור נושא כל כך גדול, שבוודאי הדיור הציבורי, דפני ליף לא מועמדת לגור בדיור ציבורי, וראיתם שלביבי נשארו רק 3 דירות, זה הדיור הציבורי, זה היה מאוד מאוד חזק. זאת אומרת, בעצם הדרישה היא דרישה לתקציב מספיק גדול, כדי שהממשלה תוכל לטפל בכל הדברים. מה קרה מאז? מה שקרה מאז זה שיאיר לפיד, שלא היה ברור מי הוא מבחינת האידיאולוגיה הכלכלית, הסתבר שהוא אחד שרוצה לצמצם, להוריד מיסים, להוריד הוצאות, כלומר ימין כלכלי. לא ידענו, זה לא היה ברור כשבחרו בו, כלומר ימין כלכלי. הפאנל פה היום יעסוק בנושאים האלה, בין הפוליטי והכלכלי, על זה אנחנו נדבר כאן. יש כאן אנשים מכל הקצוות הקשת, אולי אני אציג את כולם עכשיו, וזה יחסוך ממני את הצורך להציג בהמשך. אז ראשון הדוברים יהיה, זה לא לפי הסדר שכתוב, יהיה ראובן אברג'יל, ממייסדי תנועת הפנתרים השחורים וממנהיגיה, תושב שכונת מוסררה, פעיל חברתי. הדוברת השנייה תהיה נדיה חילו, חברת הכנסת לשעבר, פעילה חברתית, חוקרת במכון לחקר ביטחון לאומי, INSS. והאחרון הדוברים יהיה עורך דין יואב ללום, פעיל חברתי, מקים עמותת, מה זה? נוער כהלכה, הפועלת למיגור אפליה דתית במגזר החרדי. אז הפאנל הזה, אתם רואים, הוא מגוון, ואנחנו נעסוק בשאלות ש... גם עוררה המחאה וגם... עכשיו, כיוון שאנחנו כולנו נשארנו עם השאלה, בסדר, מה נשאר לנו מהמחאה, והאם אנחנו צריכים להוריד את הראש ולחכות 1,000 שנה עד שהמצב ישתפר, אז אני חייב להגיד שאני בן אדם אופטימיסט חסר תקנה, ואני מסתכל על הדיון הציבורי, על השיח הציבורי בעקבות המחאה. אני מסתכל על כך שכבר לא כל כך קל לאנשים עשירים
למחול על חובות שקרנות הפנסיה חייבות לחברה שלהם והם יוצאים בזול, זה מה שנקרא בפי ה... בביטוי מכובס מאנגלית תספורת. אני רואה שכבר מדברים על שכר מקסימום ועוד ועוד ועוד, אז השינוי בו יבוא. אני לא רוצה לצטט את שיר הפרטיזנים, זה יותר מדי מדכא. תודה. אז למי שלא מכיר אותי כאן, אני לא בא מהשדה האקדמי, אני בא, כפי שאמר פרופסור ספיבק, אני בא מהשדה המהפכני משכונת מוסררה, ילד שורד אולטימטיבי, שעוסק לאורך 43 שנים בניסיון נואש לשנות את פני החברה, ואני רוצה לומר לכם שזה ניסיון כמעט אבוד ואין לו סיכוי. והדובר אחריי כאן היה דוקטור אילון, שאמר שתנסו לדמיין בעוד 20 שנה איך ייראה המקום הזה, ואם אתם רוצים לבדוק, תסתכלו מה היה כאן לפני 20 שנה. ומה שהיה הוא מה שיהיה. זה פסימיות טוטלית. ועכשיו אני אנסה לחבר את זה בין הפוליטי לכלכלי. אני חושב שאין נתק בין שני הדברים. במדינת ישראל יש אפילו חיבורים נוספים שהייתי מוסיף, שייכות לקבוצה, אי שייכות לקבוצה, וזה מה שגורם לנתק בתוך כל המערכות האלה. צריך להבין שהמקום הזה נוסד על אדנים ותשתיות שמבחינות בין קבוצות ומדירות קבוצות. ולכן מכוח ההרגל המקום הזה המשיך לפעול כפי שהוא פועל. ובשנים האחרונות אנחנו היינו עדים לניסיונות להביא לשינויים. ולראיה מה שקרה ב-2011. ואני כמשבית שמחות ומקצועי, אני רוצה לומר שאני לא כל כך התלהבתי מהמחאה של 2011, ולא חלפו חודשים מספר ונוכחתי לדעת שצדקתי. כי מה שקורה במדינת ישראל, והמדינה הזו איננה חפצת חיים. המדינה הזו אין לה רצון להיכנס לניסיון לעשות שינויים מרחיקי לכת, אלא היא פועלת בתוך הדפוסים הישנים שלה ומתוך תפיסת עולם לדעתי שגויה, שהמחיר בסופו של יום אנחנו נשלם אותו בדרך זו או אחרת. אבל מה שאני רוצה לומר שב-2011 כאשר מתחיל הדיבור הגבוה הזה והנערה המקסימה הזו עולה לרוטשילד, דפני ליף, סביבה מתגודדת קבוצה מתוחכמת שנדחפת מאחורי הפרגות, וסביבם נוצרים כמו באדווה במים כשזורקים אבן, והמעגלים האלה הולכים ומתרחבים. קבוצות אינטרסנטיות שהם דרור ישראל ומפלגות וכולי, שחונקים את המעגל הראשון, חונקים אותו ולא מאפשרים לו לבטא את עצמו. וכך אנחנו עדים לשפה אחרת שמתפתחת ומסיטה את הדיון מן המהות. כפי שאמר פה לדוקטור אילון, כששאלו אותם, למה אתם לא מדברים על הכיבוש? אמרו, אנחנו מדברים כל הזמן על הכיבוש, מותר לנו הפעם חודש אחד או חודשיים לא לדבר על הכיבוש, או שנה לא לדבר על הכיבוש, אלא לדבר. ומהפכות הן לא יכולות להיות חד צבאי, אחד של, עם גוון אחד. מהפכה היא צריכה להכיל את כל הרעיון. והרעיון כולו שהחברה שלנו היא חברה חולה. והחברה הזו, החולה, היא צריכה מזור, היא צריכה טיפול שורש, היא לא צריכה להתמודד עם בעיה של הדיור, והיא לא צריכה להתמודד עם בעיה של הכיבוש, והיא לא צריכה להתמודד, הבעיות הן גדולות ועמוקות יותר. ולכן החברה הישראלית, כאשר מנסה, ובצדק, על מנת לשמור על השפיות שלה, או לשמור על, בוא נאמר, על הכוח שלה בתוך המערכת הפוליטית, אז היא מייצרת כביכול חילוקי דעות בין קבוצות.
ושמעתי את הפאנל הקודם שגם אפילו הוסיף ואמר, ההתנשאות, אין כאן התנשאות, יש כאן עובדות, יש כאן מטרות ברורות, יש כאן דרך חשיבה שהיא בעינינו שגויה, היא נכונה בעיני אחרים, ולכן גם כאשר אנחנו היום מקבלים פוליטיקאי חדש בשם לעתיד, יש עתיד, אז אנחנו פשוט שוכחים שבמערכת הפוליטית שלנו כל כמה שנים, כרונולוגי זה קורה, שקמה קבוצת נישה מאיזשהו מקום, והיא מופיעה על הבמה כאילו היא גואלת עולם, היא באה לגאול אותנו מהיסורים הישנים שהיינו בהם, ואנחנו ניקח את רץ ואת מרץ וניקח את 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 לפרופסור אני יודע לארכיאולוגיה איך קראו לו, כן, יגאל ידין וכל האחרים. אם אנחנו בודקים את הסדר הכרונולוגי של כל ה-63 שנה שלנו, 65 שנה, אנחנו מוצאים אחת ל-10 שנים, אחת ל-15 שנים, כמה על הקבוצה שבאה ומצילה אותנו. ומתברר שהלפיד הזה, מישהו עמד מאחוריו בשיא המחאה. בשיא המחאה עמד מישהו מאחוריו שיושב בניו יורק, מילצ'ן. ושהוא הודע בפה מלא שהוא מימן אותו והוא דחף אותו והוא הנחה אותו והוא עשה את הכל. ודרור ישראל, את מי היא מייצגת שמה? ומפלגת העבודה, את מי מייצגת שמה? אז כאילו שהם נפלו כפרי בשל בתוך מפלגה מסוימת. לא ולא. זה היה הכל מונחה ומכוון כמו בקרני לייזר שמכוונים אותם אל המטרות. ובנוסף, אני אולי בשתי הנקודות האלה אני אגע ואסיים. כאשר אנחנו מדברים על שמאל וימין, מדינת ישראל מעולם לא נתברכה לא בשמאל ולא בימין. מדינת ישראל היא חדגונית, ציונית טוטלית. כל המפלגות הציוניות יש להם את האמונה שהמקום הזה נועד לעם היהודי, והמקום הזה אכן צריך לחתור לכיוון הזה, לארץ ישראל השלמה וכו'. ולבוא לספר לי ששמעון פרס בעד שלום ומנחם בגין נגד השלום, אז פשוט תסתכלו בעובדות ותראו שאין אמת בדבר. ולכן אין דבר כזה שמאל ימין. כולם יהודים שיושבים במפלגות ציוניות שמשרתות מגמות משותפות, אין להם שום עניין להסתכל החוצה מחוץ לפריזמה הציונית. זה הדבר האחד. הדבר השני, יש לי תחושה, ואני לא איש של קונספירציות, אבל אני לא יכול להתעלם ממה שקרה בתקופה מסוימת. תשימו לב מתי המחאה הזו התחילה, ב-2011. כשהאביב הערבי מתחיל לנבוט בתוניס ומשם הוא עובר למצרים, והאביב הערבי כפי שאנחנו ראינו אותו וחזינו הוא אביב אלים שמביא את החורף הקשה שם. האלימות היא בלתי נתפסת, מאות אלפים הרוגים, המנהיגים נגררים ברחובות, מנהיגים מחליפים אותם חדשות לבקרים, ואתמול היה מנהיג שהרימו אותו על הכתפיים, והיום הוא יושב מאחורי הסורג ובריח ויש פסק דין מוות נגדו ונגד כל הקבוצה שלו. ומדינת ישראל ממנפת את הנוכחות של הילדה הזו דפני ליף ואת האחרים, ונותנת הוראת שעה לרדת כל מערכות התקשורת, יורדים לשטח, כל הכתבים הבכירים יורדים לשטח ועושים עבודה מדהימה, ממנפים את הרעיון. החבר'ה הצעירים האלה, כולל דפני ואחרים, מתלהבים מאוד מהמצלמות, מתלהבים מההתעניינות, מתלהבים יותר מהסיסמאות שמחדירים להם בדרך הכי. זה בדיוק מזכיר לי את הפרסומות
בטלוויזיה, כאשר מפרסם, רוצה לפרסם משהו, ואז הוא שם משהו בצד, ואתה לא, אתה לא שם לב לזה, אבל זה חודר לך לתוך הראש הזה, הנקודה הזו, המסוימת הזו, שבסופו של דבר היא כובשת אותך בתוך הפרסום הגדול הזה. וזה מה שקורה לחבר'ה הצעירים האלה. אני עומד מן הצד ואני רואה את הדברים, אני שותף לדברים, אני נמצא שם, המעברה לא קמה בעקבות המחאה, המעברה קמה חודש לפני המחאה, אני ארגנתי אותם חודש לפני כן, לי לא היה כספים לקנות להם אוהלים. ולכן אנחנו המתנו על מנת שנשיג את הכסף בכדי לארגן את עצמנו. והנה כאן במחאה הזו, מדינת ישראל מייצרת בז ענקי בהסברה העולמית, ואני הסתובבתי במקרה בשנים האלה בחוץ לארץ, וראיתי את ההסברה הישראלית שעובדת שעות נוספות, ומסבירה לעולם שאנחנו מדינת ישראל, מדינה יהודית דמוקרטית. אנחנו, תראו את המפגינים שלנו, מהמשטרה פועלת על פי החוק, חוסמת כבישים, מאפשרת צפה, מאפשרת שיח פתוח, מאפשרת להפגין, מאפשרת לסגור את איילון, מאפשרת לסגור, תראו את הילדים היפים שלנו, איך הם עולים על הבמה, עם סושי, עם שירה, פתאום קם עם, מתחיל ללכת, איזה עם, איזה עמה, כל הדברים האלה, כן, ושרים התקווה בסוף, ובאמת איזה מחאה, איזה מחאה, כולם שמחים, העם צודק, צועק, זה צדק חברתי, על איזה צדק, על איזה צדק? הכיבוש בסיד ההתנהלותו, העוני בסיד הבותו, הפערים בלתי נתפסים, האנשים, כל אחד עושה לביתו ושוכח מהשכן שלו, הפירוד בתוך החברה הישראלית הוא בלתי נתפס. על איזה עם, על איזה דורש, על איזה צדק, דקה אחת לאחר שמופיעה הקבוצה הזו, מיד המערכת מתחילה להתארגן, מעבר לדברים שמסביב, איך להגן על עצמה ואיך לשמור על עצמה, שהדבר לא יצא מהשליטה של הילדים האלה, הילדים שלנו היפים, שהתפרצו, איך אומרים, לדלת הפתוחה שלנו, אלה הילדים שלנו, השכבה הבינונית ואילך, אלה הילדים היפים שלנו, שאנחנו גאים בהם בכל העולם, ואנחנו מראים אותם לכל העולם, כמה ילדים יפים וחכמים יש לנו אותם, הם לא מראים את החצר האחורית, את החצר האחורית הם יראו אותה רק כאשר הם יצלמו אותם וילכו לגייס כסף, אז שם יראו את החצר האחורית. ואז אני כתבתי ב-2011 בתחילת המחאה, כתבתי מאמר בעיתון מעריב בתל אביב, ואמרתי כאשר האוהלים התקפלו ברוטשילד ויחזרו ללימודים שלהם באוניברסיטאות ויחזרו לבתיהם הממוזגים, החצר האחורית תדמם למוות, כי אני גר בחצר האחורית, וכל אחד מאיתנו יש לו את החצר האחורית בבית שלו, והוא יודע איפה הוא שם את הדברים שאין לו צורך בהם, שהם מעלים אבק. אף אחד לא מדבר על החצר האחורית, כולם דיברו על האביב הישראלי היפה, האביב הערבי המדמם. אנחנו לא דומים לפראי האדם האלה ששוחטים אחד את השני, אנחנו לא דומים לפראי האדם האלה שמחליפים חדשות לבקרים מנהיגות, אנחנו אפילו מייצרים מנהיגות. יש עתיד, בית יהודי, איזה בית, איזה עתיד. אבל לאנשים קשה, קשה מאוד, כאשר המציאות תופחת על פניהם, והם ממענים לשמוע דברים קשים, ולומר, אוקיי, זה היה בשנות ה-50, זה היה בשנות ה-60, זה היה בשנות ה-70, לא ולא, אנשים. היום אנחנו ב-2014, המציאות בה אנחנו חיים היא מציאות קשה, בלתי נתפסת, ואני אומר לכם, אני לא, איך אומרים, לנביא, כפי שאתמול ראיתי בטלוויזיה במקרה איזו סדרה שמתחילה חדשה, לא יודע, שפתאום הרצל נתפס כנביא, נביא הציונות ונביא המדינה היהודית. לא ידעתי שעדיין יש אמונה בנביאים, כי אני הבנתי שהנבואה ניתנה לשוטים. ובזה אני אסיים ואומר ששמחתי לקבל את ההזמנה לכאן מתוך ידיעה שזו במה שמתי מעט ישמעו אותה, אבל יש לה הד בתוך האקדמיה, ואני חושב שצריך לעשות איזה שיקול דעת נוסף ולומר
האם ועדת טרכטנברג שקמה בעקבות אותה מחאה כביכול, אני לא רואה במחאה, האם היא הייתה לוועדה כמו כל הוועדות שמדינת ישראל הקימה במשך 70 שנה. כל פעם כאשר היה את הבעיה בתוך החברה הישראלית הוקמה ועדה. לא שמעתי ולא ראיתי פרופסורים בעלי דעה, בעלי מצפון, שעמדו בשורה אחת ואמרו אנחנו מתנגדים למשחקים המכוערים שלכם. סבענו די ויותר מוועדות שלאחר שוך השערה כל הוועדות האלה נמוגו וכאילו והם לא קיימים, ואתם חוזרים לסורכם להמשיך להתנהג ולפגוע בבני אדם כפי שאתם נוהגים להתנהג. לכן אני הייתי מצפה היום ב-2014 שתקום קבוצה מכובדת של פילוסופים, של עיתונאים ושל אנשי ציבור ושל אנשים מהשכונות מכל מקום, ושיעמדו כמקשה אחת מול הרעיון שמתעלם מקבוצות גדולות בתוך החברה הישראלית וממדר את הפלסטינים, וממדר את העניים, וממדר את העשירים, כל אחד בנוי בתוך הגטו שלו, בתוך החומות שלו, ולמחר בבוקר אנחנו נתעורר ליום שאנחנו נגיד לא ידענו שזה מה שהולך להיות, וחבר'ה זה יהיה, אז צריך להתעורר. תודה. צהריים טובים לכולם. גם אני שמחה להשתתף ביום העיון הזה, הוא מאוד חשוב. אני באה מכמה מעגלים שבעצם קשורים לנושאים החברתיים, גם כאשת שטח, כעובדת סוציאלית, גם כאשת מקצוע שעסקה בקידום נושאים חברתיים ובסו קולד הצדק החברתי, עוד בתקופה שלשכות הרווחה והשירותים החברתיים נקראו סעד, לשכת הסעד, שממש מימים ימימה, וגם כאשת פוליטיקה שגם הייתה שם בין מקבלי ההחלטות וגם ניסתה להשפיע כך, אבל כל המעגלים האלה בעצם הם מאוד קשורים, מאוד ממוזגים, ומאוד בעצם יש להם מטריה אחת. לנושא של היום הזה כאילו, ואני אענה רק בתשובה כי אני רוצה לעבור לאי שוויון ובעצם לכל המקורות של אי שוויון, אבל ברור מאוד, ומי שאני לא מניחה שמישהו יש לו עוד ספק, שהסדר יום החברתי והסדר יום הפוליטי במדינת ישראל שזורים בצורה מאוד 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 חזקה ביחד, ו אפילו עם הטרנד של הצדק החברתי והיציאה לרחובות, וכולם חשבו שחלק מהבחירות האחרונות הפוליטיות יוכרעו על הנושא הזה על רגל אחת, כמו שפה נאמר, בסופו של דבר הוכרעו גם על הרגל השנייה הנושאים המדיניים. ואם אני לא בכנסת היום, כי המספר שלי היה 18 במפלגת העבודה שהפסידה בגלל שהיא שמה דגש רק על הרגל האחת החברתית, אז בסופו של דבר זה חלק בעצם מהתעלמות מהנושאים המדיניים או הנושאים הפוליטיים או המצב הפוליטי, שלא יכול להיות במדינת ישראל במצב הנוכחי, כמה שהמצב החברתי והדרישה של הצדק החברתי והקול של העם והאי שוויון והפערים יהיו גדולים, בדרך כלל הפוליטיקה או השיח הפוליטי והתוצאות מוכרעות בסופו של דבר גם על הנושאים הפוליטיים והמדיניים לצורך העניין. אבל לצורך הדיון, כלומר, אני נתבקשתי גם להתייחס לגבי מקורות האי שוויון בחברה הישראלית. אני חושבת שיש הסכמה היום מאוד בין כולם ואין ויכוח שהאי שוויון והפערים החברתיים הולכים ונהיים הרבה יותר גדולים, הרבה יותר עצומים, הרבה יותר עמוקים בתקופות האחרונות, והדוח האחרון של ה-OECD שהציב את מדינת ישראל דרגה אחת, אם אני לא טועה, לפני המדינות האחרונות, אז בעצם אומר הכל. אז קודם כל כולם מסכימים,
וכל הפוליטיקאים יצאו ויתבטאו ויסבירו, ואנחנו שמענו קולות ונתחיל ונמשיך לשמוע קולות שכולם בעד צדק חברתי, כולם בעד סגירת פערים, כולם נגד אי השוויון. אבל השאלה הגדולה, כשאנחנו מדברים, אנחנו לא מדברים על אי שוויון של פרט פה, של אחד ועוד אחד, אלא יש קבוצות. כלומר, האי שוויון מאפיין קבוצות מסוימות, כלומר יש לו מרכיבים נוספים. האי שוויון מגדרי, שאני לא אתייחס אליו, אבל אי שוויון בין אוכלוסיות מסוימות, בין קבוצות, בין אזורים גיאוגרפיים, בין ערבים ויהודים, שזה הנושא שלי, ואני ארצה גם להתייחס יותר לחלק הזה של האי שוויון. ולכן, כלומר, אם אנחנו מדברים על אי שוויון, זה לא איזה נוסחה וירטואלית, אנחנו מדברים על מרכיבים של אי שוויון. ומי שאומר אנחנו בעד אי שוויון והממשלה והמדיניות וכולם, בלי לתת את הדעת על המרכיבים ובלי שתהיה תוכנית רוחבית, מערכתית, הוליסטית, לטפל החל מאי שוויון בחינוך, בתעסוקה, אי שוויון סביבתי ועוד כל ומרכיבים נוספים, אי אפשר לדלג על הפערים ועל אי שוויון. ולדעתי אני גם כאילו מנסה להיות אופטימית, גם הרי אי אפשר לשרוד במדינת ישראל בלי שאתה ככה נוקט ומכריח את עצמך להיות אופטימי, אבל אני בהחלט לא צופה שהפערים החברתיים ילכו ויקטנו בשנים הבאות, כי אני גם רואה מה קורה גם מבחינת התייחסויות, מבחינת מדיניות ממשלתית, מבחינת מעגלים נוספים שבעצם, ומרכיבים נוספים שאמורים להיות מושפעים. אז אם אנחנו מדברים על חינוך לדוגמה, החינוך בעצם מבחינתי זה המערכת המאוד מאוד דומיננטית מבחינת יצירת הפערים והשפעה על פערים. אז ניקח את מערכת החינוך, אנחנו לא מזמן, גם השבוע זה עלה גם בכותרות, האי שוויון בחינוך, במיוחד בחלק של חלוקת המשאבים הכספיים לבתי ספר הערבים, החלק של המשאבים, התקציבים, התשתיות, וראינו שם, מה החברה מצפה כשילד במערכת מסוימת, או ש-21% ולצורך החינוך זה 25% מאוכלוסיית הילדים, מקבלת פחות תקציבים, 20% פחות, ואם אנחנו מוסיפים גם את הרשויות, 35% פחות תקציבים. מה מצפים ממערכת שהתשתיות הפיזיות שלה פחות? מה מצפים ממערכת שבעצם אמורה לגבש ולעצב את האדם מבחינת הישגים, להכין אותו לחיים מבחינת מתן כלים, מתן מיומנויות, שבעצם היא מערכת כושלת בשביל גם סיבות פנימיות שאני לא אכנס אליה, אבל בעיקר בגלל מדיניות תקציבית מסוימת ומשאבים כספיים. וזה לא איזה דבר סודי, זה דבר שפורסם, ראינו גם את ההצעות של שר החינוך, לא שהם יבואו לפתור את כל הבעיות, אבל ראינו את זה. מה אנחנו מצפים ממערכת שגם אם אני מתקדמת, אני רואה זה לא יכול להיות, זה לא איזה דבר גנטי בקרב כל ילדי ישראל הערבים אף מצטיין אין לנו. מה זה, זה, זה גנטי? כלומר הם פחות אינטליגנטיים? זה לא יכול להיות. פשוט לא יכול להיות, ורק מי שרוצה לטמון את ראשו ולא להסתכל ולהגיד אני לא רואה, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת, לא רוצה להתעמת, הוא פשוט יכול להתעלם ממדיניות בעצם של פערים, ומדיניות שמפלה וממשיכה להעמיק את הפערים בקרב חתך מאוד גדול של האוכלוסייה. אני לא רוצה להלאות אתכם כאילו בכל המספרים מבחינת אחוז הנשירה ומבחינת תעודות איכותיות, רק 22% מהתלמידים הערבים הם עם תעודות בגרות איכותיות שיכולות להתקבל לאוניברסיטה, ומתוכם רק חצי, כלומר רק מתקבלים, וגם אם מתקבלים ואני מתקדמת בתהליך, תראו את אחוז הנשירה שהוא מאוד מאוד גדול, ואחוז אלה שמחליפים מקצוע בשנה א', זה כמעט 40% מהסטודנטים, אין כדוגמתו של המספר הזה. אני פשוט עוסקת בשנתיים האחרונות גם בנושא של הנגשת ההשכלה הגבוהה ושילוב ותעסוקה מגוונת,
ואני רואה ומתמודדת יום יום עם הנושאים האלה. ואני מתקדמת בתהליך ומסתכלת על הבוגרים האקדמיים שמתחילים לחפש, כלומר סוף סוף מישהו עבר את מסלול היסורים ורוצה לחפש עבודה, ואז הוא נתקל באמת בחומה מאוד מאוד עבה. אני לא רוצה כלומר לדבר על נשים ערביות, ואני כן אתייחס לזה, חומה מאוד עבה של קבלה לעבודה. ואמרו לי לפני תקופה, אבל מה, משרדי הממשלה, נכון, יש להם מדיניות, הכריזו לפני כמה שנים על מדיניות של סגירת פערים. אמרנו, הנה, תבוא הבשורה, משרדי ממשלה ירימו את הדגל, ואז הדגל הזה ישפיע גם על הסקטור הפרטי. אבל ראינו תוכנית החומש שאולמרט התחיל בה, גם אחרי 5 שנים שהוא שם יעד של 10%, מעט מאוד, היום 6% רק. אפילו במשרדי הממשלה שיש להם תקנה, הם פשוט שמו תקנה של ייצוג הולם, אבל עדיין אף אחד לא מימש. ואנחנו נתקדם בתהליך ונראה, משרדי ממשלה, אנחנו יודעים שבשנים האחרונות משרדי הממשלה הפריטו הרבה מאוד משאבים כלכליים. הממשלה שולטת היום בהרבה מאוד משאבים כלכליים. הם הפרידו את חברות שירותי המחשבים, הפרידו את שירותי ההספקה והתשתיות, שזה המון כסף. מי שיודע שזה המון כסף. האוכלוסייה הערבית, אני לא רוצה להתייחס גם לחרדית, בטח חברי פה התייחס, היא לא נמצאת שם. כלומר, התקנה הזאת לא חלה. ואז אנחנו רואים, הם לא שם, הם לא במכרזים, לא אפילו במחשוב של ביטוח לאומי, המון כסף היה שם. אין לך, כלומר אין נגישות, אף אחד לא נקלט, הם לא נמצאים שם במעגל הזה שנקרא המעגל של המשק, המעגל הכלכלי. ואני לא רוצה, כלומר, להביא, אני מתחילה ממשרדי הממשלה, המצב הרבה יותר עגום כשאנחנו מדברים על סקטור הפרטי. עכשיו, אני לא מדברת מתיאוריות, אליי מגיעים גם היום הרבה מאוד בקשות וסיפורים ממש מתוך הבית, מהשכן, מהמשפחות, מחברים שאני מכירה. בחורים ובחורות אקדמאיות מצטיינות והצטיינו וסיימו ועברו את כל החסמים, ועדיין כשהם באים לקלט לשוק העבודה, 200 קורות חיים, רק אתמול קיבלתי אס-אם-אסים, נדיה, הגשתי 90 קורות חיים, אפילו התייחסות לא נתנו לי. או מישהו שכבר אומרים לו כן והולך לחפש, רואה מודעה, הולך, מגיש, מגיע, וברגע שהשם שלו, רואים שהשם שלו לא בדיוק מתאים לסטריאוטיפים שנוצרו, אז אומרים לו, אוקיי, בינתיים המשרה תפוסה. ואנחנו עושים ניסיון אחרי זה, אני אישית עשיתי, הרמתי טלפון ושאלתי אם המשרה תפוסה, ואמרו לו עדיין. כלומר, תארו לכם במסלול של הקידום. ואם אני מדברת על נשים ערביות, הפוטנציאל היום של המשק הכלכלי הישראלי, נדבר על התפתחות כלכלת ישראל בלי, כלומר בלי להתייחס לכלכלה הערבית קודם כל, היום הפוטנציאל היחיד של ההתפתחות הזאת הוא בשילוב בהרחבה של הפוטנציאל של ההון האנושי שתמון ברובו באוכלוסייה הערבית, באנשים הערביות שנמצאות עדיין רק 22%, וברור שגם באוכלוסייה החרדית שאני לא אתייחס. אבל לא יכול להיות, כלומר, שאנשים גם, שהם הון אנושי, 60% היום מהאקדמיים ובמכללות, הם נשים ערביות שהצטיידו, רכשו השכלה, עברו את כל החסמים, את כל המחסומים, זה לא פשוט, ואז מסיימים, ובמקום להפוך לכוח אדם פורה, מייצר, עוזר במשק, משתלב בכלכלה, וגם עוזר ל-60% מהמשפחות והילדים שנמצאים מתחת לקו העוני, וזה מדד של איש, ומדד האי שוויון, הם בסופו של דבר, בגלל חסמים בנויים, מקומיים, לא יכולים להשתלב, או לא נמצאים בשוק העבודה. זה הפסד מאוד מאוד רציני גם לחברה הערבית, אבל בעיקר למשק הישראלי, שלא יכול להתפתח ולא יכול להתקדם בלי השילוב הזה. ואם אנחנו מתקדמים ואומרים, אוקיי, בסופו של דבר אותו בחור אקדמאי מצא עבודה, ואנחנו מסתכלים על ההכנסות גם שם, וזה נתונים שלא אני עשיתי, לא אני חקרתי ופרסמתי את הנתונים האלה, זה נתונים פורמליים, אנחנו רואים פער מאוד גדול בשכר באותה משרה בין גברים ערבים ויהודים ובין נשים ערביות ויהודיות, שיש לי פה את המספרים, אני יכולה אפילו לתת לכם מספר דוגמאות על המספרים שבהחלט מראים את הפער בהכנסות.
5,764 שכר ממוצע ברוטו לגברים ערבים, 9,966 לגבר יהודי, אישה ערבייה, 4,350 שכר ממוצע לנשים ערביות, 6,046 לאישה יהודייה, ואני יכולה עוד ועוד נתונים. כך שבסופו של דבר כל זה מסתכם שרק 8% התמ"ג, 8% התרומה של האוכלוסייה הערבית לתמ"ג, לתוצר הלאומי הגולמי של מדינת ישראל, וזה הפסד מאוד מאוד גדול. אז באים הרבה פעמים ואומרים לי בהרצאות כאלה, את יודעת מה? גם אתם או האוכלוסייה או הציבור הערבי או המנהיגים הפוליטיים הציבוריים, גם הם אשמים. עכשיו אני אומרת, זה יש אחריות, אי אפשר להתעלם גם מאחריות, לקיחת אחריות אישית של המנהיגות המקומית הציבורית על הנושא הזה. ואני לא בורחת מזה, אבל אני אומרת, אוקיי, אבל אני אומרת, גם כשהם לוקחים אחריות, כשרק 2.4% מאזורי התעשייה הם בעצם מנת חלקם של היישובים הערבים, והיעדר תשתיות, כלומר הסביבה, היעדר תשתיות תחבורתיות נוחות, היעדר מעונות, כלומר השירותים שניתנים לילדים, בעצם אלה חסמים שאין ביכולת, לא הרשויות המקומיות, לא הציבור הערבי, להתגבר על הנושאים האלה. ולכן, כלומר, אני אומרת, אי השוויון, הטיפול באי שוויון והפערים, לא מחייב, אם אנחנו רוצים להסתכל ולעשות שינויים, זה לא מתן פירורים, זה לא תוכנית פה ותוכנית שם, כמו שאנחנו ראינו, זה מדיניות כללית שבעצם אסטרטגיה מאוד מובנית, לטווח מאוד ארוך, ואנחנו לא רואים את זה. כלומר, כולל המפלגה שאני מגיעה אליה, אנחנו היינו עובדים, לוחצים, מקבלים עוד תקציב פה, עוד תקציב שם, מיליונים פה, מיליונים שם, אבל לא על זה מדובר. האי שוויון במדינת ישראל והצדק החברתי בעצם אי אפשר לסגור אותו בלי שתהיה תוכנית כוללת, ולא טרנדים יבואו מחר ויגידו, אוקיי, יש מחסור בתקציבים ורוצים, בסדר, השיטה הכי קלה לבוא, יאללה, מיסים יותר, מעלים את המיסים, חותכים בכל שירותי הממשלה באחוזים. זה הפתרון הקל, זה לא פתרון שבעצם בא לתת את המענה, זה פתרון פוליטי, פתרון שהוא מאוד סקסי, פתרון שהוא בעיתונות ואנחנו רואים את זה, אבל זה לא הפתרון. הפתרון צריך להיות רב מערכתי, פתרון הוליסטי, בשיתוף לא רק של פוליטיקאים אלא של אנשי מקצוע, ויש לנו כאלה, ובעצם פתרון שיקח לטווח ארוך את כל האלמנטים המרכיבים וייתן כלים לאנשים ולא רק פתרונות, ואת זה עדיין אנחנו לא רואים. ובמדינת ההייטק והסטארט-אפים, שהיא מדינת ישראל, שהיא בעצם מוגדרת כמדינת סטארט-אפים, לא יכול להיות שחלק וקבוצות מאוד גדולות עדיין באוכלוסייה נמצאים ומתנהגים ובעלי תכונות ומרכיבים של עולם שלישי. ולכן אני אומרת, הנושא הזה בעצם, בלי שאנחנו נראה שינוי מדיניות מאוד רציני על שיקרין על כל החלקים וכל המעגלים וכל התשתיות, אני בחלק הזה כמו קודמי, אבל בניתוח אחר, גם לא אופטימית בעניין הזה. תודה רבה. אז קודם כל אני רוצה לפתוח בכבוד אכסניה, ותודה על ההזמנה ותודה לכם שהקדשתם זמן להגיע. זה לא ברור ולא פשוט ולא מובן מאליו שאנשים עוזבים את מה שהם עסוקים בו והולכים ויושבים ומשקיעים ושומעים, לא דבר פשוט, לפחות לא בעיניי. אני לא אדבר נתונים, כי האמת שנדיה עשתה די את העבודה. עזבו אתכם, כל מה שנדיה דיברה על המגזר הערבי, תכתבו חרדי, זה אותו דבר, בסדר? אז בוא, בקטע הזה היא ויתרה לי כבר על העבודה. אני רוצה דווקא יותר להתמקד במחאה עצמה, בסרטון שראינו, והסלוגן שרץ עם המחאה היה, העם רוצה צדק חברתי. אני כשהסתכלתי על המחאה ראיתי, העם רוצה כל מיני דברים, בסדר? כל מיני דברים שהוגדרו ברמה פופוליסטית, ברמה של דפי מסרים, ברמה שראית את רני רהב, ראובן אדלר, ואני לא רוצה לפגוע באחרים, מתחבאים מאחורי המילים שנאמרו שם על הבמות, והרבה פחות את העם. ראיתי את הפרסומות ואת
המימון ואת הליווי של התהליכים האלה, פחות ראיתי את העם, פחות ראיתי את הצדק החברתי. זה בכותרת ברמה האישית לגבי המחאה. המחאה התחילה ממקום מאוד חיובי וטוב, בעיניי לפחות. התחילה מדברים בסיסיים, מהקוטג', מהבית, מהדברים הבסיסיים שכמעט כל ישראלי היה יכול להתחבר אליהם. גם אם הוא עשיר, גם אם הוא עני, גם אם הוא המרכז, גם אם הוא הפריפריה, גם אם הוא גבר, גם אם הוא אישה, גם אם הוא מזרחי, גם אם הוא אשכנזי, גם אם הוא ותיק, גם אם הוא עולה, מאיפה שהוא לא הגיע, הוא יכל להתחבר לזה. ומשם זה עבר למטרות אחרות, לסיסמאות אחרות, ואני לא רוצה לדבר על הדרה, לא רק במסרים, אלא הדרה משמעותית יותר. יש לי חברים שהגיעו למחאה. חרדים שהגיעו כקבוצת חרדים למחאה, אבל הם די ניתחו, די התייחסו אליהם כשוליים, די לא לקחו אותם בחשבון, ומהר מאוד הם התקפלו והלכו הבית. הם לא התחברו. מהבירורים שלי איתם למה, על זה אני ארצה בעיקר להתמקד היום. היה הרבה יתרונות, התחלתי עם היתרונות, אז הקוטג', הבית, התקווה לשינוי, שזה משהו שכל אחד שגם שישב על הספה, כמו שאלון שוורץ אמר, גם כששכבת על הספה, אבל בתוך הלב הרגשת, וואלה, קורה פה משהו, משהו שונה. והדבר העיקרי זה סוף סוף, הרוב הדומם שאנחנו כל כך נוטים להלל או לקלל אותו, תלוי מי מתעסק איתו, סוף סוף הרוב הזה יוצא, הרוב הזה אומר, הרוב הזה מדבר, הרוב הזה צועק, הרוב הזה אפילו לפעמים גם שובר זכוכיות וחלונות של בנקים, ועושה כל מיני צעדים שאתה מסכים איתם יותר, מסכים איתם פחות, אבל הוא עושה. אז זה בעיניי היתרונות הגדולים של המחאה. למול היתרונות האלה יש חסרונות לא קטנים. אני אגיד גילוי נאות אחד. אני הייתי יושב ראש אגודת סטודנטים של הקמפוס החרדי בקריה האקדמית, אז מסגרת תפקידי ישבתי בהתאחדות הסטודנטים. היה לי קול בהתאחדות הסטודנטים. לא בתקופה של 2011, קצת לפני. הייתי כשאיציק שמולי היה סגן יושב ראש התאחדות הסטודנטים, בסדר? ואני מכיר איך עובדת התאחדות הסטודנטים. זה גוף עם אג'נדה פוליטית, שרשיו רואים את עצמם בשלב השני על התפקיד הזה כאיזה מקפצה לגוף הפוליטי, כאיזה שלב, גילה גמליאל, בועז טופורובסקי, איציק שמולי, לא נלך לגדעון סער, אני חושב שגם הוא היה באחד התפקידים האלה ועוד כל מיני, יכול להיות שבהם אני טועה, אבל יש לא מעט כאלה בתוך הפוליטיקה הישראלית שעשו את המסלול בהתאחדות הסטודנטים או באגודות הסטודנטים. הבעיה שבעיניי של המחאה הזו הייתה בעיקר תופעת הטרמפיסטים. טרמפיסטים כמו יאיר לפיד, כמו שלי יחימוביץ', שיאמר לשבחה שהיא דווקא עוסקת בזה ביום יום, אבל היו לא מעט טרמפיסטים, גם אריה דרי היה טרמפיסט. הם היו במחאה. הם היו במחאה, יכול להיות שהיא במקרה הייתה בבית ואנשים שלה היו במחאה, זה לא כל כך משנה לי, ברמה הפרסונלית, אני לא מדבר על הפרסונה, ונשאיר את זה לשאלות. כן, לא משנה, יש את לפיד שאין ויכוח שרחב. גם מילצ'ן לא היה במחאה. כן. לא חשוב, איציק שמולי כן היה במחאה, סתיו שפיר כן הייתה במחאה, ועוד לא עצמנו את העיניים ופתחנו אותם וגילינו אותם בכנסת. בסדר? אז להם אני קורא בעיניי, וזאת העמדה הסובייקטיבית שלי, טרמפיסטים. הצבע של המחאה, הצבע של המחאה היה מאוד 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 בין גדרה לחדרה. מאוד מאוד בהיר, מאוד מאוד אשכנזי, בעיניי לפחות. מאוד מאוד לא העם. לא העם, לפחות זו התחושה שבעיניי, שוב פעם, תחושה סובייקטיבית שלי. המטרות של המחאה כוונו על ידי אסטרטגיים, על ידי ארגונים, על ידי יחצנים, זה ירד בסוף לכותרות דמגוגיות עמומות וחסרות. זה בעיניי העמדה שלי. המחאה עצמה, למרות שבפועל קבוצה גדולה מאוד עמדה מאחוריה, התנהלה קצת כמו אנרכיה. לא הייתה מנהיגות ברורה שהובילה את זה, לא היה קו אחד שהוביל את זה, זה התפזר בהרבה מקומות, למרות שבסוף, במבט הסופי, היה איזשהו קו שהיחצנים הצליחו לאחד סביבו את המהלך. ועכשיו אני אעבור קצת למבט החרדי. עד עכשיו אמרתי מבט ישראלי, בוא נגיד בלי כיפה. עכשיו אני עובר לכיפה. אישי, ישראלי, אישי. אני עדיין ישראלי אם את מרשה לי. בסדר? עכשיו. אם אפשר. לא, יש כאלה שלא מרשים לי להיות ישראלי. לא, אם אפשר בלי, ממש בלי. עכשיו. בלי דברים כאלה. משתתף בצערך. בסדר. עכשיו,
אני אדבר כרגע בחששות של חרדים שראיתי וחוויתי מחברים שלי שהיו בתוך המחאה. התחושה של החרדים בישראל, דיבר על זה קצת ראובן, אנחנו עוברים תקופות של הדמון התורן. מי הקבוצה שעכשיו נחבוט בה? אז פעם זה הערבים, ופעם זה הימנים, ופעם זה העולים, ופעם זה המזרחיים, ופעם זה החרדים. אנחנו נמצאים כרגע תקופה די ארוכה, תקופה די ארוכה. טוב, באמת. גברתי, אם באמת. אני מכביד עלייך, את יכולה באמת. לצאת. באמת. אנחנו נמצאים. אני אעשה סדר. גברת, את לא יכולה לדבר. לא, אי אפשר. אחר כך יש זמן שאלות ותשובות, יהיה זמן לקריאות ביניים וכן הלאה, אבל חלק מהרעיון הוא שאנחנו רוצים להיות מדינה תרבותית. תודה. מקווים לפחות, כן. החרדים, החששות של החרדים מהמחאה הזו היו בעיקר, לפחות לפי איך שאני ראיתי, החשש שבסוף אנחנו נשלם את החשבון. מה הכוונה אנחנו נשלם את החשבון? אני אומר את זה, ותכף אני אגיד גם כמה מילים על עצמי, אבל את זה אני בכוונה שומר לסוף את ההפתעות. החרדים בתקופה, בשנים, אני יכול להגיד כבר גם בעשר שנים האחרונות, איפשהו מואשמים כמעט בכל תחלואי החברה הישראלית. המצב הכלכלי באשמתם, המצב בצבא בגיוס באשמתם, הכל באשמתם. החינוך, הירידה בחינוך, הירידה ב-OECD, כל הבעיות של המדינה הישראלית באשמת החינוך, באשמת הציבור החרדי והקהילה החרדית. ואם הציבור החרדי ישתתף במאבק הזה, אז מי שהאינטרס שלו למחוק את המאבק הזה, יהיה לו מאוד קל להסיט את הציבור הישראלי נגד החרדים, ובזה לגמור את הסיפור. אני חייב להגיד את זה כאנקדוטה קטנה מהימים האחרונים, זה הבג"ץ שעוסק בהבטחת הכנסה. אני בטוח שכמעט אף אחד כאן באולם לא קרא את פסק הדין. בטוח. אבל לא מעט ישראלים מעיזים להתבטא על פסק הדין, על מה הם חושבים על פסק הדין, בלי שהם קראו אפילו את העובדות שנמצאות בפסק הדין. אבל ככה אנחנו ישראלים אוהבים להתבטא על כל דבר שזז, בלי להיות בקיאים בעובדות. ואני לא אומר את דעתי בעניין ההוא. אולי בסוף. דבר נוסף, החרדים חששו. הם היו שותפים לכל הקואליציות אחורה. כל התחלואים שמתלוננים עליהם, על פניו הייתם שותפים, הייתם חלק, יש לכם אחריות ממשלתית לעניין הזה. דבר נוסף, הבעיות של החרדים הן קצת שונות. יש להם בעיות שונות, יש להם דברים אחרים שמעסיקים אותם יותר מבית. כן, יותר מבית, יותר מהקוטג', אמרתי שוב פעם, בקוטג' הם דווקא די התחבאו. יותר מדיור ציבורי, יותר מהפרטה. הם הרבה לפני, יש להם שלבים שהם עסוקים בהם הרבה לפני כן. והדבר העיקרי, ואת זה אני אומר כביקורת על המגזר החרדי, אנחנו עדר. לטוב ולרע. הרועה שלנו לא אמר לנו לצאת. מי הרועה נתווכח עליו? אם זה הרב, אם זה האדמור, אם זה הפוליטיקאי, אם זה החבר בשכונה, אם זה השכנה. כל אחד במגזר החרדי יודע מי הרועה שלו. אבל על פניו המגזר החרדי מתנהג כמו עדר, ולעדר הזה יש השלכות. דבר נוסף, הח"כים החרדיים הם ח"כים מאוד פעלתנים. אני אומר את זה כי זאת התדמית. התדמית היא שהח"כים החרדיים הם ח"כים שדואגים לקהל בוחרים שלהם. כולם, ככה התדמית שלהם. כשפורטים את התדמית הזאת רואים שהתדמית הזאת לא ממש מדויקת. הח"כים החרדיים דואגים למשל בהבטחת הכנסה ל-10,000 חרדים, סך הכל. בהבטחת הכנסה אנחנו מדברים על 10,000 חרדים. זה כל הסיפור. על זה הם מתווכחים. ועל זה הח"כים נלחמים, שוכבים על הגדר. ח"כים נלחמים על לימודים בישיבות ולא לצבא. כמה מתוך חרדים בכלל באמת לא משרתים בצבא ונמצאים בישיבה? זה לא הרוב של החרדים. זה לא. אבל עדיין הח"כים מתמקדים בנקודות שחשובות בסוף לכל חרדי, גם לי. כן, הם נלחמים, אבל זה בסוף בשוליים. זה לא במרכז. ועדיין, בגלל שהח"כים נתפסים ככאלה מאוד פעלתנים, אז האדם החרדי בבית אומר, עושים לי, האנשים שלי עושים לי, אז למה אני צריך לצאת החוצה ולעשות עוד משהו? דבר העיקרי שבעיניי השאיר את החרדים בבית, היה
שהמחאה הזאת נתפסה כמחאה... תכף. אני אתבטא, תאמין לי. הלו, הלו. בשאלות אני אשמח לענות. הלו. הח"כים, הציבור החרדי נשאר בבית, בעיקר בגלל שהוא תפס את המחאה הזאת כמחאה של נהנתנים. מחאה של אנשים שכבר יצאו מהקוטג', יצאו מהבית, ועכשיו, לא זוכר את השם של הגברת הזאת שיאיר לפיד הזכיר בתגובה שלו לגבי המשכורת שהיא לא מספיק לה עם 10,000 או 14,000 שקל שהיא מרוויחה, אני לא זוכר את שמה, אם מישהו יזכיר לי אני אשמח, לא זוכר כרגע, כל הדרך אני, איך? ריקי כהן, תודה רבה, זה השם שלה. הדבר הנוסף, חוץ מזה, אני נותן הרבה נקודות, שוב פעם, שמעתי אותם מלא מעט אנשים בתוך המגזר החרדי, היו במחאה הזאת דוברים חרדים. היו. דוב ליפמן, שי פירון, והרב חיים אמסלם. עכשיו, אני אומר שוב, הרב חיים אמסלם הוא חבר אישי שלי גילוי נאות, ועדיין, גם אם היו מזמינים אותי, אני לא בטוח שאני הדובר החרדי האולטימטיבי. יש אנשים יותר חרדיים מאיתנו, לפחות בתדמית או בהגדרה הקהילתית, שיכולים לבוא ולייצג את המגזר שלנו יותר טוב, ושהם לא היו שם, הם לא היו בפרונט. יש יושבי ראש אגודות סטודנטים חרדים שיכלו להיות שם על הבמה, ולא היו, והודרו, והתאחדות הסטודנטים לא יכולה להתחמק מזה, כי הם יושבים בהתאחדות הסטודנטים. אחרי שנתתי את הסקירה הזאת מבחינת החרדים, ואני אשתדל לסיים בשתי דקות הללו, אני חייב לומר דבר אחד. הרבה פחות מפחיד את המגזר החרדי מה יהיה כאן מבחינה כלכלית, כי מה לעשות? המגזר החרדי הוא מגזר מאמין. הוא מגזר מאמין, הוא מאמין שבסוף הכל מלמעלה. בסדר? אלוקים קובע, מה שנגזר עליך מראש השנה ועד ראש השנה, נחתם לך בראש השנה, שלום תתמודד, זה התקציב. נסגר התקציב איתו תתמודד. אז אם יהיה קוטג' או לא יהיה קוטג', זאת השאלה המשנית מבחינת החרדים. אבל הדבר העיקרי מבחינת החרדים, שאותו אני שם על השולחן, בעיניי הוא, זאת ההחמצה הכי גדולה של המחאה ובכלל של החברה הישראלית, זה הכיתוב. הכיתוב, אף אחד בחברה הישראלית כמעט לא מכיר מה זה חרדים. לא יודע מי הם החרדים, יכולים לגור רחוב לידך, הם יכולים לגור איתך בבניין, ואתה לא יודע, אני לא מדבר על תל אביבים שיכול להיות שיש להם בכלל בשכונה, אין להם חרדי. בסדר? אבל אני מדבר על שכונות מעורבות ממש, שבבניין איתך גרים חרדים, אני גר בבניין שיש בו דתיים, חילונים, חרדים, להטאבים, מכל המגזרים, האמת שהערבי אין לנו בבניין. אבל גם אם היה, אני מאמין שהוא היה מסתדר מצוין. אנחנו, בבניין שלי אין. יש הכל. יופי, אני שמח. אני, תשלחי מישהו לשכונה שלי. עכשיו, אני רוצה לומר, חוסר היכרות שלנו, החוסר הבנה שלנו, ולהכיר בכלל מה העמדה של השני, אמר את זה דוקטור אילון שוורץ. אנחנו לא יודעים מה הם רוצים, אנחנו לא יודעים כמה הם רוצים, אנחנו חיים מפיהם של יועצי התקשורת, יאיר לפיד ודמגוגים תורניים, שעסוקים לשתול לנו בתוך המוח את האמירות הקצרות שהם העבירו בשלוש שניות שהם קיבלו במבט, ועם האמירה הזאת אנחנו הולכים ובטוחים שזה מינימום קביעה של מחקר אמפירי שנחקר עשרות שנים באקדמיה. זאת התחושה הישראלית, ככה איתה אנחנו עובדים. אם לא נתקן את הכיתוב, את חוסר ההיכרות, ואני אומר את זה גם כלפי המגזר החרדי, גם בתוך המגזר החרדי, יש לא מעט אנשים שלא באו למחאה, כי הם פחדו, רגע, אני אכנס לתוך המגזר החילוני, מה יעשו לי? מה יקרה לי? מה יהיה איתי? וואי, יהרגו אותי, יפגעו בי, ירביצו לי, לא יודע מה היו השיקולים. כל מיני פחדים כמיים שכל המגזרים בחברה הישראלית, יהודים, ערבים, דתיים, חרדים, אנחנו לא מכירים אחד את השני. אם לא נכיר אחד את השני, נמשיך להיות מפוחדים, מאוימים ומסוגרים. לא מעט פעמים אני מדבר בפורומים ואומרים לי, למה אתה לא עושה שירות צבאי? אז במקרה שלי אני עשיתי שירות צבאי ואני גם עושה מילואים ועד היום עושה מילואים, ואני קצין בצהל, בסדר? וכמוני יש עוד הרבה, לצערי הרב, ופה אני חוזר לשאלה הראשונית שהייתה, על היחצנים, בנוגע לאזרח הישראלי הממוצע, הוא יושב, הוא רואה את אמנון לוי, שהיא תוכנית חשובה מאוד, מה שהוא עשה על החיילים החרדים,
אבל הוא לא מאפיין. כל החרדים עם הבן שלהם מתגייס, הם מחרימים אותו וזורקים אותו מהבית. אין שם הבחנה אמיתית. הציבור החרדי הרבה יותר רחב משלוש משפחות שאמנון לוי הביא, שכולם אשכנזיות. בסדר? במקרה, אני רק מפלח רק חתך אחד, לא יורד לו עוד חתכים לבפנים. הוא הביא רק קיצוני קיצונים בכתבה שלו. יויליש קרויס מהעדה החרדית ועוד אנשים שלא מזוהים ולא מייצגים כלום בחרדיות הישראלית. אבל אנחנו מסתכלים את אמנון לוי ויוצאים מנקודת הנחה שכל החרדים שהילד שלהם מתגייס זורקים אותו מהבית. לא בדיוק, זה לא כצעקתה, יש לא מעט חרדים שמתגייסים. לא מעט חרדים שמתגייסים בגיוס כלל צהלי, כמוני. בסדר? אני לא התגייסתי לא בשחר כחול ולא בשחר ורוד ולא בשום דבר כזה. גיוס כלל צהלי לכל דבר ועניין. אז יש לא מעט כאלה, יש לא מעט שינוי בתחום הזה, וכן, יש לנו ערך מסוים של לימוד תורה, כן, נכון. אז אפשר להתווכח עליו, אפשר לדון עליו, אבל צריך לדעת לשמוע אותו. בנוגע לשאלה של איה, ועם זה אני אסיים ואחרי זה עם יהושע. לגבי השאלה של איה, זה כבר ישלים לאירית קצת מהדברים, אני מקווה לפחות. אם לא, אני פה אחרי זה גם לשאלות. איה שאלה אותי מה העמדה שלי בנוגע לחרדים, לפעילות של החרדים, האם הם באמת חלק מהבעיה או לא. אז אני קצת, שוב פעם, לא יענה לך בדיוק ככה דוח לשאלה, אני אנסה קצת לתת הדגמה של דוגמה אחת ואיתה לענות. כמו שאמרתי, הח"כים החרדים מטפלים במקרה קצה. למשל, אני לא יודע כמה מכם ראו, אבל גפני עמד אתמול, או אתמול אני חושב זה היה, על דוכן הכנסת, וקרא לשופט בית המשפט העליון, אליקים רובינשטיין, חצוף, רשע, ועוד כמה על הפסיקה שלו על ההבטחת הכנסה. ואני כתבתי הבוקר סטטוס בפייסבוק שלי, ושאלתי את גפני, אחרי שאתה צועק ובוכה, על סך הכל 10,000 משפחות שהורידו להם 1,000 שקל, איפה אתה במאבק מול מנהלי מוסדות החינוך במגזר החרדי, שגובים הרבה יותר מ-1,000 שקל ממשפחה לשכר לימוד? איפה אתה? לא שמענו אותך, כי הם אנשי המרכז שלך לצורך העניין, אז אתה לא מטפל בהם? אז יש למנהיגות החרדית לא מעט חלק מהבעיות של האזרחים הישראלים בכלל ושל האזרחים החרדיים בפרט. בנוגע ליהושע, יהושע שאלת אותי מה חשוב לי כחרדי. הדבר שהכי חשוב לי כחרדי זה שנלמד להכיר אחד את השני, אנחנו את המגזר החילוני, את המגזר הערבי, את הבעיות של כל אחד ואחד מהמגזרים, ונלמד להכיר, אולי לא להסכים על הכל, אבל להכיר את הבעיות של כל המגזרים ולכבד יותר. זה מה שהכי חשוב לי. הדבר האחרון שאני רוצה לומר על הוועדה של דוקטור ישראל כץ, הוא בעצמו אמר לי, ראובן, אנחנו יודעים, אחרי כל שערה, המערכת הפוליטית מתארגנת. איתכם ובלעדיכם, אם אני הייתי יושב בתפקיד הזה, הייתי עושה כמיטב יכולתי על מנת לשפר את המציאות בתוך החברה, כי זאת הייתה אמונה אישית שלו. כמובן שבשוך השערה, המדיניות חזרה לסורה. המאבק שלנו, לאחר 7 שנים, לא משנה מה קרה שם, בכל מהפכה, ואת דיברת על מהפכות, בכל מהפכה החולמים מניפים אותה, לוקחים אותה, מצטרפים אליה האמיצים במחאה של 2011, מצטרפים האמיצים, ולצערי המנובלים כותפים את כל הפירות. תודה רבה. היה לנו דיון מעניין, ובסופו של דבר גם כמה סקופים. תודה, ונתראה במחאה הבאה.